מוכנה לרדת. Turn around. Every now and then I get a little bit lonely and you're never coming round. Turn around. Every now and then I get a little bit nervous at the best of all the years have gone by. Turn around, right on. Every now and then I fall apart and I need you now tonight. And I קחי פסק זמן. כי אבא לא פתח לך את השער ונגמר לך כסף לשוקי ונזול עליך מים מהתקרה. רגע מתוק של שמינית. הלכת את השעה! מה איתך תורה? מה פעם אני אעשה עם זה? מה איתך נביא? מה פעם אני אעשה עם זה? אני הולכת לקנות מהשמיני, אני הולכת לקנות מהשמיני. מה את יודעת? מה את יודעת? להשמיני, לא היה. אוף! אוף! לא צריך, נלך לשוקי! נלך לשוקי, נלך! די! אוף, המורה, תיקה לי, אוף! תחליפי מקום, המורה! אפשר דף? עברתי את האמצע. אני אראה לך איפה האמצע, אני אראה לך, עוד חום, תפתחו את החלון! זה לא נפתח! עוד קור! בואו נכין מטוס מאוריגמי, מה זה בכלל אוריגמי? מה זה? מי פתח פה קלמנטינה? וואי, איך בא לי אשל? 3%? ונשמע כאילו אתה עושה פרסומת. ממה נתפרנס בהכתרה? מחסויות? מפרומואים? המורה! תחזירי את הלבנה עם הקוקס, המורה! כן, אמא, בעוד ב-11, חוזרות ב-12. אנחנו נזרום כבר. יאללה, ביי ביי. תראי את הפני הסרטן האלה, באות ב-11, חוזרות ב-12. ככה זה באולפנות, לא הלכה שעות סלב. חושבות שהן מתרטרות מכולם. כן, ממש סלב. אני לא סלב! אני שמיניסטית.